שלום לכולם, שמי הדר, אני צורף, מעצב תכשיטים ומייסד המותג AG Unique Jewelry. היום אני אדגים לכם איך לקחת מידה של האצבע לפני רכישה של טבעת. יש לנו 3 אופציות. האופציה הראשונה והכי טובה היא להגיע אליי או לכל צורף אחר או לחנות תכשיטים ולקחת מידה עם מדין טבעות כמו שצריך. האופציה השנייה היא באמצעות אפליקציית רינג סייזר. פשוט מורידים את האפליקציה, במידה ויש לכם טבעת שאתם רוצים, אתם מניחים אותה על המרכז העיגול באפליקציה ומכוונים את העיגול באפליקציה לפי הקוטר הפנימי של הטבעת שלכם. האופציה השלישית היא באמצעות סרגל וטבעת שקיימת כבר והיא טובה לכם, ובואו אני אראה לכם איך עושים את זה. אוקיי, אז כל מה שצריך לעשות זה לקחת את הטבעת, להניח אותה על הסרגל ככה שיחצה אותה לחצי. אני אוהב להתחיל מהסנטימטר הראשון, ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לספור את השנתות. השנתות בעצם מסמנים לנו מילימטרים. במקרה הזה יש לי פה 19.5 מילימטר, וזה הקוטר שלי. יופי, אז עכשיו שיש לי את הקוטר הפנימי של הטבעת, שזה 19.5 מילימטר, אני בקלות יכול להיכנס לטבלת המידות אצלנו באתר, ולהשוות את הקוטר הפנימי למידה. תודה רבה שהייתם איתי, מקווה שהצלחתי לעזור לכם להגיע למידה הרצויה. בכל מקרה, מי שיסתבך מוזמן לדבר איתי בוואטסאפ, אני אשמח לעזור. ותודה רבה, נתראה.